אוי לא. אתה דיסינגייג, לא, לא, לא. לא, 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 אתה... אה, זה, אני חושב שזה... רוצה אני... למה אוטיזם? למה אוטיזם? טוב, אני נכנס, תראה לך. אחי שבעולם... אחי, תראה כמה סיסי אני עושה להם בפנים. מי עוד רוצה למות, אחי? אחי, כמה סיסי עשיתי להם. מה קורה? נראה לי יצאת בסלואו. פוקימון. אני בא. איפה הפנדה שלי? בואו, בואו נלך לקחת את הזה. איפה הפנדה שלי? אתה שם את המשחק? מקבל.